יש לי תחושה מאוד מאוד עמוקה, ואני בטוח בזה, שמה שמריח לי מאוד לא טוב. אני לא בטוח בכל העסק. אני יודע. הייתי יכול לקבל עבודה אחרת. אבל מה לעשות? סדרן העבודה לא מבין אותי. בוקר טוב. בוקר טוב לכולם. היום אני אנגן לכם שיר חדש. ובמידה ומישהי תופסת את המנגינה, שתצטרף. טוב? להתקרב יותר מדי. לא טוב היות האדם לבדו, אבל הוא לבדו בין כה וכה. והוא מחכה והוא לבדו, והוא מתמהמה והוא לבדו. לבדו יודע שגם אם יתמהמה בו יבוא. מה יש לך? בו יבוא. זה לא טעים. והוא לבדו יודע שגם אם יתמהמה בו יבוא. די! בו יבוא. לא טוב היות הפרה לבדה, אבל היא לבדה בין כה וכה. לא טוב היות האדם לבדו, אבל הוא לבדו בין כה וכה. והוא מחכה והוא מתמהמה והוא לבדו. לא טוב היות האדם לבדו. די! הלו! אבל הוא לבדו בין כה וכה. אבל הוא לבדו בין כה וכה. די! אני רוצה לשאול, תגידו, בנות, מה בשבילכם זה קיבוץ?